מצטרפת לנו עכשיו בהפתח, חברת הכנסת איילת נחמיאס. שלום. ורבין. שלום לחברת הכנסת, בואי, את יכולה ככה להתמקם בעמדה. זה הכל פה בספונטניות אנחנו. לגמרי, לא, אנחנו נורא... אז מי מפלגת המחנה הציוני? נכון, שלום. שלום וברכה. מפלגת העבודה, סיעת המחנה הציוני. אופה, זה חדש? זה נראה לי אחלה, לא, זה תמיד. אומרת בדייקת. זה פרומו לקראת הקרע, נשמע. חס וחלילה, סיעה שעובדת נפלא ביחד. האמת היא שאני ממהרת בגלל שלציפי לבני יש הצעת חוק מאוד חשובה שעכשיו במליאה בנושא ברית הזוגיות. שווה לבוא, את אומרת? ולכן... אני חשבתי שהיא בחופש. למה? כי לא שמענו מן המלא זמן. לא, שומעים אותה כל הזמן. באמת? כן, אולי לא מקשיב לערוצים הנכונים. לא, אני חושבת שאתה מקשיב גם לערוצים הנכונים, וגם לערוצים הנכונים יותר. אז עוד מעט גם ניגע בערוצים הנכונים יותר פחות. נכון, בוא נתחיל, בוא נתחיל עם הטריוויה. נציג לכם, אנחנו, כן, ומשחק עם היום, את מצטרפת לשעה של משחקים עם הח"כים. לא, זה נהדר, שלא ייפלו פנייך, זה לא יותר קשה ממה שקורה במליאה בלב אחי, כן, אל תרגישי איזה. אוקיי, אז אנחנו נפתח בכמה שאלות ככה היכרות, לרקח את האווירה. אז מי הפוליטיקאי האהוב עלייך? או האהובה, כמובן, כפי שהיו הרבה פחות פוליטיקאי. בחיים או לא בחיים? כאילו חי... בכל הזמנים. בכל הזמנים, אני הכי אהבתי את יצחק רבין. וואלה, אני יכול להגיד משהו קטן, אבל... זה שבלוני, זה כאילו נדוש. כל מי שהמחנה הציוני אומר רבין. נכון. או בן גוריון, אבל צריכה למצוא איזה... אבל אני לא עבדתי איתו חמודים, אני כאילו... בסדר, לא, בסדר. ניצחה, זה בסדר, זה בסדר גמור. מה הציבור הכי פחות יודע בנוגע לעשייה של החברי כנסת? אני חושבת שנושא שאני מתעסקת בו הרבה, למשל, היום פורסם שנתניהו רוצה לייבא לארץ מהנדסי הייטק. נכון, קראנו. יופי, איזה יופי, זאת אומרת, אנחנו עובדי בניין מסין, מהנדסי הייטק מהודו נניח או משהו כזה. זאת אומרת, אני עוסקת הרבה מאוד בנושא תעשייה, בנושא של הכשרות טכנולוגיות, עידוד ההכשרה הטכנולוגית בישראל. זה נשמע כזה נושא לא סקסי, אבל זה נושא נורא קריטי, ואני מודה לנתניהו שהרים לי להנחתה. יפה. שיהיה לך במה להיאבק או שזה... בהחלט, בהחלט. אני ביקשתי שיהיה דיון מהיר בכנסת, בוועדת הכלכלה. אוקיי. ונושא מאוד מאוד חשוב. אנחנו עוברים לפינת הטריוויה שלנו. יש לנו פה על השולחן, המאזינים כבר הכירו את הפורמט, ארבעה קלפים. את תהפכי אחד מהם. נכון. ואז בעצם הנושא... אני כאילו מתפתה לפה ואני אומרת לעצמי, רגע. למה, לכי על שמאל. לכי ימין ושמאל, בסוף דבר את צריכה לבחור. לכי על שמאל קודם כל. לכי מהימין, די. ומה יצא לך בימין? מקום העבודה שלכם. מקום העבודה שלכם. נשלט בעיקר על ידי הימין. לא, אבל האמת היא שבדיוק שבוע שעבר הייתי במקרה עם יאיר לפיד באייטם אחרי אייטם בערוץ 10, אז שאלתי אותו, נו יאיר, אתה בא היום לעבודה? אז כאילו, ככה זה מקום העבודה שלנו, כן? האמת שבדיוק דיברנו על זה מקודם, שנראה שכיף פה. לחלק מהאנשים, בכלל בנארי הייתה ככה אביוולנטית. מאוד מעניין. לא, אנחנו מרגישים את זה, חשים את זה. כן, מאוד מעניין פה. בואו ניקח ככה שאלה, שאלה קשה. מבין הבאים, מקום המדינה ועד היום, מי כיהנו הכי הרבה, אוקיי? כן. כנסות, רמטכ"לים או מנצחים של כוכב נולד? מה זאת אומרת, מי כיהנו הכי הרבה זמן? לא, כמה היה הכי הרבה כנסות, הכי הרבה רמטכ"לים או הכי הרבה מנצחים של כוכב נולד? רגע, הכי הרבה... כנסות. מה, רמטכ"לים? רמטכ"לים. בסדר. נקראתי בין זה לזה. זה בסדר, זה גם באחד. בוא נעשה משהו פרסונלי. זה היה גבולי. מי חבר הכנסת שהגיע למקום השני במספר הצעות החוק שהציע, אני אגיד לך רמז, זה לא דוב חנין. איתן כבל. זה פרגון, זה קודם כל, זה פרגון בסיעה. זה בסדר. זה לא זה, זה לא זה. הוא גם מעולה בהצעות חוק. רגע, בכנסת הזאת או בכלל? בכנסת הזאת. בכנסת הזאת, שהגיע עם הכי הרבה הצעות שהוא העביר או שהגיש? הגיע מספר, לא, הוא הציע, הוא הציע, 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 לא, לא, בדקת, לא פה מספר גבוה, מספר גבוה, מספר גבוה. לא, אני תיארת את זה מספר גבוה, וזה לא, ולא יציק שמולי? זה לא יציק שמולי. לא יודעת. אבדאללה אבו מעוף. וואלה. זה השם. אין סיכוי שהייתי יודעת, אתם יודעים אגב מה המקצוע של אבדאללה? מה? הוא אורולוג. אורולוג? יש לנו שני רופאים בכנסת, אחמד טיבי גינקולוג, ועבדאללה אבדול מערוף, שהוא אורולוג. אז הוא גם אורולוג, הוא במגזר הערבי עם כל הרופאים הערבים. בואו נאמר שאנחנו, כשקורה משהו באחת הוועדות ומישהו לא מרגיש טוב, טיבי, טיבי. הוא יטפל גם בסמוטריץ' כאילו, איך זה... לא, זה יש שבועת היפוקרטס. אוקיי, אז יאללה. טוב, בוא נרים עוד כרטיס, קדימה. את מוזמנת. תחשבי טוב טוב. פום. אזורי בחירה. אז ככה פילחנו את הארץ לאזורי בחירה. בוא נבהיר גם לקראת הבחירות הבאות, שתדעי להכיר את קהל הבוחרים שלך. חשוב מאוד. אוקיי, זו שאלה ראשונה. איזה מבין היישובים הבאים לא קיים בישראל? שימי לב. פסורה, אשבול, גיזו או סולם? אני אחזור שוב. סולם זה סולם. קודם כל סולם, עם כל הכבוד תקרא לזה סולם. אוקיי. חידדת, לא, בסדר. איזה יש. גיזו. גיזו לא קיים. לא קיים. קיים? פסורה לא קיים. באמת? גיזו כן קיים. מה זה גיזו? אני לא יודע.
אבל ויקיפדיה יודעת. אוקיי, עכשיו נדבר על שני מועצות אזוריות. אז כאילו תכל'ס, זה לא שאתם נסעתם כמונו, שנוסעים לפחות אחת לשבוע. אנחנו התאמרנו, לא התאמרנו. כאילו נכנסתם לויקיפדיה, סב וטייל ברחבי ויקיפדיה. אה, ברור, אנחנו לא יצאנו מהמרכז מאז 96. תהיו רצינים, אני מבקשת. לא, אז די. אנחנו לא רצינים, אנחנו אף פעם התאמרנו להיות רצינים. אז סולם, סולם, יש סיפור יפה. שתדעו לכם שרבין בבחירות 92 טייל, נסענו בארץ בכל מקום. והייתה לו הבטחה, הוא הגיע לסולם, הוא ירד, זה היה שבת, הוא ירד מהאוטו, נכנס לתוך בוץ, זה סיפור ששבס מספר אותו מדהים, הוא היה מנכ"ל משרד ראש הממשלה אז, יורד לתוך בוץ, ביוב, אני לא יכולה לתאר לכם, זה היה באמת משהו קצת מגעיל, והוא נשבע שאם הוא יגיע להיות ראש ממשלה, המקום הראשון שהוא מטפל בו וסולל בו כביש זה סולם. וואלה. הוא הגיע למשרד ראש הממשלה, ביום שהוא נכנס למשרד ראש הממשלה, הוא ככה מרפק את שבס ואומר לו, שבס, זוכרת, סולם. וסולם באמת, כן. אז מי האמין שנדבר כל כך הרבה על סולם בתוכנית? אני הייתי בטוח שזה סולם בכלל, אני. אז בוא נקדיש את התוכנית למאזיני סולם, מי מהם ששומע אותנו. בבקשה. ועכשיו נדבר על שתי... זה לא רחוק אגב מהמרכז. על שתי... לא. סולם לא רחוק. זה דרום על פלורנטין? זה רחוק. צפון על פלורנטין. אוקיי. אז אוקיי, עכשיו אנחנו נדבר על שתי מועצות אזוריות שסובלות באופן קשה מהסכסוך. מועצה אזורית שער הנגב ומועצה אזורית גוש עציון, באיזה אחת מהם יש יותר ישובים? טום, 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 יותר יישובים או יותר תושבים? חוקיים, כמובן. יותר יישובים, יותר יישובים. בגוש עציון. נכון מאוד, 19, 19 יישובים. ציקי, אתה מרגיש שזה גאווה קטנה? כן, זה גאווה קטנה, אני בהחלט מרגיש, יאללה. אני נוסעת, הנה אגב, תראו, אני נוסעת ב-20 למרץ, אני נוסעת יחד עם חברתי שולי מועלם רפאלי מהבית היהודי. אני נוסעת לסיור בגוש עציון. ציקי כבר שנים מנסה לשכנע אותי לבוא, ואני פשוט אף פעם לא מצליח להגיד. כדאי לקחת שכפ"ץ ככה אולי בתקופה הזאת. לא, יש את הזה של נגד הסכינים, על הצוואר. לא מאמינה לשכפ"צים, אתם מבינים שאני עכשיו בודקת לראות שאני לא מפספסת את ההצבעה של ציפי. זה דבר ש... וואה, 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 וואה. מה קרה? חייבת לזוז, אני חייבת לזוז את ההצבעה. כן. רגע, שנייה, אתם תשמעו בזמן... לא, אני רוצה לשמוע בלייב, מה קורה? רגע, רפי, אני צריכה להגיע להצבעה במליאה? יש פה הדלפות. באיזה רפי מדובר? יש הצבעה שמית, בסדר. אני מת על החיות הזאת שאנחנו מגישים פה בקרזי. אז אני... תגיד להם דקה, okay. תגיד להם דקה, אני בא. אני מרגיש Bye. שככה אנחנו נצטרך... לא, זה הצבעה שמית. אז כאילו יש לי... שלא יגמר כמו אורן חזן, אנחנו הראשונים שנדאג לך. מי? אורן חזן, אנחנו מעדיפים לא לגרום לזה. אוקיי, אז אנחנו נעשה לך זרי, נגיד לך מספר רגדים, שאתי צריכי להגיד זה או זה. קדימה. את בוחרת. אוקיי, ועדת חוץ וביטחון או ועדת השקיפות? שתיהן. לשבת באופוזיציה או לקחת משכנתה? מה יותר מייאש? מה יותר מייאש? לא, סליחה, אתם לא משלמים ממשכורת כדי להיות מיואשת. העבודה שלי לא להיות מיואשת. אז לשבת באופוזיציה. אז אם צריך, אז יושבים באופוזיציה, כן, עושים. יפה, שורדים. אוקיי, יפה. על איזה הגיעה דעית מבטרת? הערבים נוהרים בהמוניהם לקלפיות או מנשקי המזוזות? את חייבת לבטר. חייבת, ביי. הערבים נוהרים ומנשקי המזוזות, זה לא היה מנשקי מזוזות, זה היה מנשקי קמאות. נכון. שניהם גרועים, לא רוצה, שניהם גרועים. אפשר אולי ביחד, מנשקי הקמאות נוהרים בהמוניהם למזוזות. כן, מנשקי קמאות, מה זאת אומרת, מה הבעיה? סבתא שלי נשקה מזוזה, גרה במרכז תל אביב. סבתא שלי נהר לקלפיות. סבתא שלי הייתה שרה מקפה תמר, חברים, אוקיי. שאלה מכשילה, פסטיבל המחול בכרמיאל או פסטיבל הקלייזמרית בצפת? שיו, אני מתה על שניהם. חייבת לבחור. רק אחד אני יכולה לבחור. רק אחד. אבל אתם יודעים שכרמיאל בצפת קרובות, למרות שאתם לא יודעים את זה מההתפתחות. אנחנו לא יוצאים אמרנו, פלורנטין זה... מההתפתחות הוויקיפדית העלובה שלכם. פסטיבל הקלייזמרים. נהדר. וציקי, תתן לבה שאלה האחרונה. לגדל ילד בחיפה או בעוטף עזה? יש לי שלושה ילדים קטנים מהממים, מגדלת אותם בזיהום האוויר של תל אביב, שהוא לא זיהום, הוא זיהום קצת פחות של רמת אביב או של חיפה, של ממש לב תל אביב, של ממש האוטובוסים של אלנבי. זיהום זיהומי, של האליטה. זיהום הרבה יותר טוב מהזיהום שם. יש משהו בעוטף עזה שהוא מדהים ביופיו. כל עוד מסתכלים למעלה ולא למטה. כן, כל עוד לא מרימים לך איזה מכסה ביוב ויוצא לך ראש. איזה שאלות מסריחות. כן. מה אנחנו? לא, במיוחד, ישבנו, כתבנו. שאלות מסריחות כמו הזיהום בחיפה. או שאלות קטלניות כמו בעוטף עזה. לא, לגדל, כן, אפשר לגדל גם ילד בחיפה. אבל תשמעו, צריך, בוא אני אגיד את זה ככה. את יכולה גם להגיד ברלין, חייבים, כאילו. חייבים להחליט את הזיהום בחיפה. היא תגיד ברלין, הוא נראה לך. חייבים להילחם בבעיית המנהרות, ואם מישהו עד עכשיו לא חשב שאני פוליטיקאית, עכשיו הוא יודע שאני פוליטיקאית. אז עכשיו אנחנו גם נגיד את זה באופן רשמי, אילת תפס תודה רבה, רבה. אני מפריע את העבודה, סיעת המחנה הציוני, תודה רבה ובהצלחה בהצבעות. תודה חמודים, ואני מתה על רדיו, תמשיכו לעשות רדיו. אנחנו מצטערים פה. ביי.